ערב טוב. יושבים באולם הזה אנשים שונים ומגוונים, לכולם חולצות לבנות ולכולם תגי שם, ובעוד מספר דקות יהיו בידיהם גם תעודה ותואר. ובכל זאת יש עוד דבר המשותף לכולם. לכל אחד מהם יש איזה ג'וק בראש. יש שיקראו לזה סריטה, אך המינוח הנכון יותר הוא ניצוץ בעיניים, אשר מפסיק לכל אזכור של המילים חינוך או הוראה. הבחירה בתחום החינוך היא לעולם אינה מקרית. למרות מה שנוהגים לחשוב, אדם אינו בתחום החינוך כברירת מחדל. לכל אחד מהיושבים כאן יש עשרות אפשרויות אחרות של קריירות אלטרנטיביות. עבודות קלות יותר, רווחיות יותר, אשר דורשות פחות אנרגיה ופחות מעורבות רגשית. כל אחד מהם יכול היה להעדיף עבודה עם בני גילו, עבודה שבה הוא אינו נבחן בכל בוקר דרך 40 זוגות עיניים ביקורתיות. ובכל זאת כולם בחרו בדרך החינוכית. והם עשו זאת בגלל אותו ניצוץ בעיניים. בגלל אותו חיידק החינוכי שדבק בהם ולא נמצא על התקופה. בחברה שלנו באופן שגוי, מורה הוא תפקיד שאינו זוכה להערכה די הצורך. החברה אינה מתגמלת את מוריה בכסף רב ובמעמד מכובד. האמא הפולניה הממוצעת איננה מייחלת על פי רוב לכך שבנה או ביתה יגדלו להיות מורים. גם כששואלים אותי באופן אישי במה אני עוסק, אני מוצא את עצמי לעתים מחפש תירוצים, מוסיף הסברים, כדי שחלילה לא יחשבו שכל מה שהגעתי אליו בחיים זה בסך הכל להיות מורה. אולם למעשה תפקיד המורה הוא אחד התפקידים החשובים בחברה. במהלך שנות עבודתו מורה משפיע על אלפי תלמידים. תלמידים אלו פוגשים אותו בשלב קריטי ביותר בהתפתחותם, שלב שבו הם מגבשים את אישיותם ודעותיהם, מתפתחים מבחינה קוגניטיבית ורגשית, מסגלים התנהגויות ומגלים את הכישרונות שלהם. שמעתי לא מזמן ראיון עם ראש עירייה מפורסם, שסיפר על תחנות בחייו. באחד מרגעי השיא, שבו נבחר לתפקיד ראש העירייה, בדיוק ברגע שבו עמד הדוכן בכיכר העיר ונשא דברים מול אלפי תושבים שהסתכלו בו בהערצה, דווקא אז הדהד בו בראשו משפט של מורה שלימדה אותו. אותה המורה אמרה לו ולהוריו שאין שום טעם להמשיך בלימודיו, היות שגם ככה לא יצא ממנו כלום בחיים. קשה להאמין איך משפט בודד שנאמר בהיסח הדעת על ידי דמות חינוכית יכול ללוות את הילד כל חייו. מהצד השני, משפט אחר שהייתה בוחרת המורה, משפט שכולו אמונה והערכה, יכול היה לחזק את הילד ולבנות לו בשניות ביטחון עצמי ותחושת מסוגלות שהיו מלווים אותו עד גיל בגרות. לכל מורה יש כוח בכל יום ובכל שעה להרים ילד או להפיל אותו מבלי שיהיה אפילו מודע לכך, ולכן זהו תפקיד חשוב ומשמעותי מאין כמותו. כאנשי חינוך אנו מנסים להקנות לתלמידים את הערכים שאנחנו גדלנו עליהם, ובאופן בלתי מודע שואפים לגרום להם להיות כמה שיותר דומים לנו. מסיבה זו אנו נוטים לעתים לשפוט את התלמידים על פי אמות המידה שלנו, ולהחליט במקומם מה נכון ומה לא נכון עבורם. מורה יכול לשכנע תלמיד להשקיע את כל זמנו ומרצו בלימודי המתמטיקה כדי להישאר ברמת 5 יחידות, ולוותר לצורך כך על תפקיד הדרכה בתנועת הנוער. ייתכן שעבור המורה היה זה הדבר הנכון לעשות בזמנו, אך אין ודאות לכך שזו ההחלטה הנכונה עבור אותו תלמיד. לדעתי האישית, במקום לשפוט ולהטיף, עלינו לשלוח לקבל את התלמידים כמו שהם, כמובן תוך הצבת גבולות מסוימים. חשוב שנדע שהם לא יגדלו להיות כמונו, הם לא ילכו בדרך שלנו. כל אחד מהם יגדל להיות מי שהוא, יבחר את הדרך שלו, כמו ששמענו בשיר בדרכי שלי. לעתים יפול בדרך ולעתים ירוץ למרחקים, אבל זאת תהיה הדרך שהוא בחר ויצר כמו ידיו. הוא זה שהחליט לאן לפנות בכל צומת. התפקיד שלנו כמורים הוא להנחות ולייעץ, להראות לתלמידים דרכים שונות, לגרום להם לעשות את הבחירות באופן מודע לפי מה שנכון עבורם, אבל לתמוך בהם בכל החלטה שהם יבחרו. אנו מחויבים להראות לכל תלמיד שהוא כל יכול, אם הוא ירצה יגיע למקומות מופלאים כמו שראינו, שיש לו את המסוגלות להתמודד בכל דרך שיבחר, אם רק יתמיד בה ויהיה מוכן להקריב את מה שנדרש. התלמיד יוכל להצליח בלימודי המתמטיקה אם רק ירצה ואם רק ישקיע בכך. ואם יבחר יוכל להצטיין כמדריך בתנועת הנוער. הבחירה היא בידיו וההצלחה תלויה במעשיו.
האם התלמידים יזכרו את כל החומר הלימודי שנעביר להם? סביר להניח שלא, אך זה גם פחות מהותי. פחות חשוב לנו שידקלמו את הגורמים למלחמת העולם השנייה. חשוב יותר שישאלו את עצמם שאלות קשות על הטבע האנושי, שישקשרו בין האירועים ההיסטוריים לבין תופעות שהם קרובים כיום בארץ או אפילו בכיתה. אם ישכחו כיצד לפתור משוואה ריבועית, לא יקרה אסון. אך נשמח אם יתקשו יכולות של הפשטה ושל חשיבה הסתתית. מלבד הידע והתוכן, חשוב שנעביר להם את המהות, את היכולת להסתכל על דברים מכמה זוויות, את החוקים שמובילים את העולם שלנו. הוראה היא מקצוע הנלמד ברובו מתוך ניסיון. אולם זה מקצוע דורש הכנה מעמיקה של המורה, הן בתחום הרגשי והן בתחום הקוגניטיבי. בית הספר לחינוך של אוניברסיטת תל אביב הינו החממה שמספקת למורים את ההכנה הזו. החממה אשר משקה ומשביחה את השתילים הצעירים טרם שתילתם בשדה הפתוח. הדיונים החינוכיים המתקיימים כאן בין כותלי האוניברסיטה מעלים למודעות סוגיות פדגוגיות ונושאים ערכיים חשובים שלעיתים קצת נשכחים מהתודעה שלנו במהלך שגרת היום-יום. מורים שמגיעים מהתואר או מורים שיוצאים ללימודים במהלך הקריירה חוזרים לבתי הספר עם רוח גבית ועם רעיונות חדשים, יוצאים קצת מהשקלונה וחוזרים למקורות. הם לרוב סוחפים אחריהם את צוות ההוראה בבית הספר ומביאים אווירה של חדשנות ושל רעננות. משום כך לבית הספר לחינוך יש תפקיד מרכזי בהחייאתה של מערכת החינוך כל העת. גדולתו של בית הספר לחינוך תמונה, לדעתי, בצוות המחקר וההוראה אשר פועל. המרצים של בית הספר לחינוך הגיעו הרי רובם ככולם ממקצועות ההוראה והייעוץ ובחרו בעצמם בתחום החינוך. לא פלא אם כן, כי התשוקה להוראה זורמת בעורקיהם, והדבר בא לידי ביטוי באופן שבו הם מלמדים אותנו, הסטודנטים. ניכר כי ההוראה איננה עוד מטלה שהם הוכרחו לעשות בהיותם חוקרים. בעיניהם ההוראה זה שליחות, והם עושים לו באהבה, בהנאה ובמקצועיות רבה. בית הספר לחינוך אינו רק מוסד להכשרת מורים, אלא עוסק, כמו ששמענו באופן מתמיד, במחקר בתחום החינוך. ככל שנמשיך לחקור ולשפר את עולם ההוראה, ייתכן שיום אחד תימצא הנוסחה המנצחת, מעין שיטה שתחדיר לכל אדם את החומר הלימודי שהוא צריך באמצעות אפליקציה אוטומטית, ותביא אותו לציון של 100 בכל המקצועות. האם אז נאלץ כולנו לצאת ולחפש לנו הסבה מקצועית? ובכלל, במה מותר המורה מן האפליקציה? ובכן, בעיניי בכל אופן, גם אם כל התכנים יהיו זמינים ונגישים ברמה מקצועית ובאופן אוטומטי לכל תלמיד, הרי שלעולם לא יהיה תחליף לפן החינוכי. בעולם טכנולוגי של גירויים ומסכים, ילד צריך דמות אנושית שתנחה אותו ותשמש בדוגמה. הסמארטפונים, חכמים ככל שיהיו, לא יוכלו להחליף את הערך המוסף שמביא המורה באישיותו. אני סבור אם כן שאין מקום לדאגה לעתידנו המקצועי, לפחות לא בתקופה הקרובה. אני רוצה להודות בשם המורים לכל בעלי התפקידים העוסקים במלאכה במסגרת בית הספר לחינוך. תודה לכל אחד מן המרצים והמנחים אשר ליוו אותנו לאורך הדרך והביאו אותנו למעמד הזה. אני מאחל לכל הבוגרים ברכות לרגל סיום התואר או התעודה והצלחה רבה בהמשך הדרך. תודה רבה. תודה לשחר, וברוח דבריך הוא אמר, כן ירבו בסך הכל מורים. השיר הבא של יפעת מודל